אני הולך לזרוק את הזבל. אוי לא! איך אני אגיע לפח הגבוה הזה? מה אעשה? I mean stoppable! It couldn't be worse. שלום לך אדוני, מה שלומך היום? אוי, מה יש לך? זה לא בסדר. נמחק לך השכל, אין לך זיכרון, אין לך מידע אינפורמיישן. אתה שובר לאפס, אתה לא זוכר מי האנשים שאתה מכיר, לא לדבר, לא ללכת, אתה לא זוכר כלום, אפס מסריח. שון, מה שלומך? חוצפן! Wir haben nun allerdings eine Aufrüstung vollzogen, wie die Welt sie noch nicht gesehen hat. שלום שון, ברוך הבא לכיתה סמך. עכשיו באת ללמוד לדבר, כי אתה עוד לא יודע לדבר, רק להבין מה אנשים אומרים לך. אז בוא תחזור אחריי. שלום. שלום. אוקיי, עכשיו תדע. שלום זה כוס. עכשיו אני אלמד אותך עוד מילה. אתה רוצה להגיד תודה? אוקיי, תודה אומרים ככה. זין. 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 עכשיו אם אתה רוצה לתת לבחורה נשיקה, מה אתה אומר לה שון? אתה צריך להגיד לה את הדבר הבא: תמותי יא כלבה מסריחה, תמותי יא כלבה מסריחה, תמותי יא כלבה מסריחה, תמותי יא כלבה מסריחה. יפה מאוד. ועכשיו דבר אחרון, אם אתה רוצה להגיד למישהו שלום ולא להתראות, מה אתה אומר לו? אתה אומר לו, תמותי חתיכת מוצאת זיינים. תמותי חתיכת מוצאת זיינים. ודבר אחרון שון, אם אתה רוצה להגיד למישהו שהוא בן אדם טוב, ואתה אוהב אותו, ואתה מאוהב בו, תגיד לו, הלוואי שתשרף בגיהנום. הלוואי שתשרף בגיהנום. כל הכבוד שון, כעת אתה יודע עברית צחה. עכשיו לך ותשתמש בה. אבל המורה... מה? הלוואי שתשרפי המטומטמת. וואו, תודה שון, זה ממש נוגע לי ללב.